שם? אני הקפטן מרקוס אורליוס גרמניקוס. כן, ספוק. אז אתה רוצה להיות הבתול הבא של ישראל, אה? כמה חלליות קרב נכנסות אל תוך הבטלסטאר גלקטיקה? בבטלסטאר גלקטיקה יש 15 חלליות קרב. לבטלסטאר היו 15 חלליות קרב, אבל נכנסים אליה 30. מהי קריאת הקרב של הקלינגון? קפלה! קריאת הקרב של הקלינגון זה קפלה! מהסקלפלה! מהשרעפת. קפלה! קפלה! והקפלה, קפלה! קפלה! זה עולה, זה עולה! תראה לנו את הריקוד שהכנת.